אז הוא כבר 3 ימים נמצא בקרבות שריון בשריון רצופים של שעות על גבי שעות, כאשר אני בולה מסתערויות חוזרות ונשנות של שריון ושל מערכי נונטט רגליים ניידים. אני ב3 ימים האלה הצלחתי לבלום את האויב, לגרום לו עשרות רבות של עבדות בטנקים ומאות רבות של חיילי רגלים, כאשר כמובן גם אנחנו נפגענו. היו גילויי גבורה בלתי רגילים, היו רגעים קריטיים רבים, אבל בסך הכל אני יכול להגיד שלמרות שהקרב הוא קשה ביותר, וזה יממות עמוסות שאיש לא ישן בהם, וחלים שינויים מרגע לרגע, וצריך לפעול בתוך שטח בקרב נייד, וחלים גם שינויים פה ושם עקב נפגעים שצריך לפתור אותם תוך די הקרב, ההרגשה היא ממש טובה, כי ההרגשה היא שאם עברנו את כל מה שעברנו עד עכשיו מבלי שהאויב הצליח להדוף אותנו מאז הגענו לגזרה אפילו מטר אחד אחורנית, ההרגשה של כולם היא הרגשה בטוחה שההתשה שאנחנו מתישים אותו יום אחרי יום תקצר לו את הנשימה, ולא רחוק הרגע שבו נעבור ונשנה את המצב. איך היית מגדיר את השלב הנוכחי של המלחמה? כקטישה או כבר כהדיפת האויב אל עבר הצד השני? אני הייתי מגדיר את זה בינתיים כהתקדשות וכקטישה. כמה זמן ייקח לדעתך עד שאתה תגיע אל התעלה? אתה רוצה שאני אתן התראה למצרים? אמור לי, איך אתה מוצא את החייל המצרי בהשוואה למלחמות קודמות במלחמה זו? אני נבוך משלוש המלחמות הקודמות שלי. הייתה לי הערכה נמוכה לחייל ולפיקוד המצרי. אני לא רוצה לומר שהערכה שלי לגבי הפיקוד המצרי השתנתה כבר, אבל לגבי החייל המצרי היא בהחלט השתנתה. נתקלנו כאן בתופעה של תוקפנות, של התמדה, של הסתערויות חוזרות ונשנות מול טנקים, ואני חושב שחל איזשהו שינוי בעניין הזה אצל המצרים. האם להערכתך אנחנו גם נחצה את התעלה? אין לי כל ספק בדבר. עד היכן? לא המרחק קובע, אלא עד הרגע שבו הצבא המצרי ייכנע או יהרס או יישבר. זוהי המטרה של המלחמה? אנחנו לא קבענו מטרה, אנחנו הותקפנו, והמטרה שלנו עכשיו היא כמובן קודם כל לשחרר את אותם השטחים שהמצרים נאחזו בהם, ודבר שני להגיע לכך שהקווים שלנו יהיו מיוצבים, ואינני חושב שבמצב הנתון הנוכחי הדבר הזה יוכל להיות מושג לפני שאחד הצדדים יישבר או יארס, ולי אין כל ספק ויש ביטחון מיהו הצד המועמד להיארס. האם היית יכול להעריך בערך כמה זמן עוד תימשך המלחמה? אם זה עניין של ימים, של שבוע, יותר משבוע? אני לא חושב שזה שאלה של הערכה, יש בזה הרבה מן הנבואה, ואני לא חושב ש... אין לי כל יסוד להתנבא. אני מאוד מודה לך. שיחה עם אלוף הפיקוד הדרום, שמואל גורדיש. האלוף, איך אתה מעריך את המצב כרגע, יום רביעי, שעת חצות? הייתה לנו תקופה קשה. אנחנו נכנסנו להגנה ביחסי כוחות לא מתאימים להגנה. בדרך כלל התוקף צריך לעלות על המגן 3-1, בעל 1, 2-1, תלוי איך אתה מערך אותך ואותו. ואנחנו כשנכנסנו להגנה לא היינו ביחסי הכוחות שמתאימים להגנה. לא היה מדובר על 2-1, על 3-1, נדמה לי שאם היינו אומרים שזה היה, אני יודע, 30-40-1, זה די קרוב לאמת, אולי אפילו יותר מהמספר שנקפתי. הייתה לנו תקופה קשה שעברנו אותה. אנחנו עכשיו משתחקים אחד בשני, ונדמה לי שמאתמול
יחסי השחיקה הם לטובתנו. עד אתמול הם היו לטובתם. המלחמה היא ארוכה. אנחנו לא מדברים בסגנון לחימה שהרגלנו בו את העולם ואת היישוב ואת עצמנו, שאנחנו תוקפים. כשאנחנו תוקפים, אנחנו תוקפים בשיטת הבליץ. אנחנו עכשיו לא תוקפים בשיטת הבליץ, אנחנו עכשיו מכינים תנאים להכרעה. ועכשיו אנחנו משתחקים בשלב הזה של הכנת התנאים, ויחסי השחיקה החל מאתמול הם לטובתנו. הצבא המצרי, אני לא אגיד לך שהוא מתמוטט, אבל הוא הולך ונגמר, הוא הולך ונגמר. יש להם מאות אלפי אנשים, והם השתמשו במאות אלפי אנשים. התעלה אורכה 180 קילומטר, הם צלחו לכל אורך 180 קילומטר עם חיל היחיר. תחשוב שעל כל מטר יש חייל ועוד שישה מאחוריו, אתה עושה חשבון כמה מאות איש השתתפו בצליחה. אנחנו הורגים אותם באלפים. אנחנו שורפים להם טנקים בעשרות, כלי רכב במאות, גם טנקים בעצם כבר היום זה במאות. אנחנו משלמים גם מחיר, אבל היום ביחסים תקינים, תקינים, סבירים. אני לא רוצה לומר מה אנחנו מתכננים לצעד הבא, אולי מסיבות סבירות. הייתי רוצה להשמיד את השריון שלהם לפני שאנחנו נכנסים לשלב המכריע, ואם לא, אז אולי בלי זה. אם מתי תסתיים המלחמה, זאת שאלה מדינית, מהבחינה שלי היא צריכה להסתיים באופן הרבה יותר משמעי ממה שהסתיימה ב-67. על דבר כזה לא סולחים. זאת לא מלחמה להגיע למצרים או לכבוש את סיני, זאת מלחמה להשמדת מדינת ישראל, ועל זה לא סולחים. מה השלב עכשיו? השלב עכשיו הוא, אנחנו רגועים, היינו רגועים גם אז, אבל עמדנו במצבים קשים. אנחנו היום יכולים לעמוד במלחמה כזו כמה זמן שנצטרך או כמה זמן שנרצה. איך אתה מוצא את רמת החייל והפיקוד המצרי לעומת 67? הם הרבה יותר מאומנים, טכניקת לחימה אחרת, לא שגרתית, לא מצרית, הייתי אומר סינית, קוריאנית אם אתה רוצה, וייטנאמית אולי, אינני יודע. בנו על מסות, מסיבי, עם אנשים אז מאות אלפים, עם טילי נונטט אז עשרות אלפים, ואני לא מגזים בשום דבר, עם תותחים אז אלפים, ועם בגזים במאות אלפים, ועם טנקים באלפים, ואתה קוצר גל ובגל אחר, אתה קובע, מאיפה המצרים לקחו את הטכניקה, אני יודע מאיפה הם לקחו את המכונות לרוץ תחת אש, אני לא יודע, אני גם לא כל כך מתעניין, אני בסך הכל, אנחנו יורים בהם, וכשנגמור לראות מספיק, אז אנחנו נעבור אליהם הביתה. אבל זה שלב הכרחי לפי דעתך? כן, זה שלב הכרחי, זה הכרחי. אפשר אחרת, אבל זה השלב שבחרנו אותו. זה השלב שבחרנו אותו. האם אתה מוצא ראש שתכנן את כל המלחמה הזאת בצד המצרי, או שהם הולכים בלחימה לפי הספרים? תראה, התוכנית שלהם פשוטה. אין בה טריק, אין בה איזשהו רעיון, אני יודע, יוצא דופן. זה לפי הספר דוקטרינרי הסובייטי, בדיוק לפי הספר. אני יודע בדיוק. באיזה גזרה תפרוץ הדיוויזיה הזאת ובאיזה זאת, אם ראש הגשר צריך להיות רחב ברוחב מסוים, לפני זה לא פורצים, ואם חסר קילומטר לרוחב הם לא יפרוצו, לפי הספר. זה בכוח, זה מין מחבש שרוצה לנסות בכוח, אבל הוא נתקל ביריב שלא מקבל את הדוקטרינה, זה הכל. אני מודה לך מאוד. שיחה עם האלוף אריאל שרון. האלוף, איך אתה מעריך את המצב ברגע זה בגזרתך עכשיו יום חמישי, אשמורת שלישית, לפנות בוקר? אנחנו בלמנו את ההתקדמות המצרית כבר לפני יומיים בגזרה שבשליטת האוגדה. אתמול צמצמנו בצורה רצינית את ראש הגשר המצרי. נגרמו בסך הכל די הרבה עבדות למצרים. גם לנו היו עבדות. תהיה מלחמה קשה. גם לא תהיה מלחמה קצרה. אני רואה את השלבים הבאים בצורה הזאת. שלב אחד, זה שלב שאני חושב שהשלמנו אותו לא רק בגזרת
האוגדה שלי, אלא גם בגזרות אחרות, וזה בלימת ההתקדמות. שלב שני זה השמדת הכוחות נמצאים מעבר המזרחי של התעלה, והשלב השלישי, והוא נראה לי חיוני, זה השלמת, השמדת הצבא המצרי כולו. האם זה יחייב לפי הערכתך את מעבר התעלה? אני חושב שזה יחייב את מעבר התעלה, ונראה לי שאנחנו לא יכולים בשום אופן להרשות לעצמנו מצב שבו יהיה למצרים או לאיזשהו צבא ערבי אחר כל הישג צבאי, ואין ספק שהם השיגו שורה של הישגים צבאיים מעבר למה שאנחנו חשבנו שהם יכולים להשיג. השגת הישגים כאלה על ידי ערבים, כשבאופן קבוע מערכת היחסים בינינו לבינם הייתה בנויה בהרבה מאוד על הרתעה, היא מאוד מסוכנת, ולכן לא נראה לי מנוס מהשמדה מוחלטת של הצבא המצרי אם אנחנו רוצים להמשיך ולשמור על מערכת היחסים, הייתי אומר מערכת הנוהגים שבינינו בין מדינות ערב. איך אתה מוצא את החייל המצרי ואת הפיקוד המצרי היום לעומת 67 ולעומת מלחמת ההתשה? אני לא בטוח שחלו שינויים מכריעים. אני חושב שהצבא המצרי נהנה עכשיו מדבר שהוא לא נהנה מנו 25 שנה, וזה מהרגשת ניצחון. ויש הבדל בין צבא שפותח במתקפה ומוצא את הצד השני כשהוא לאו דווקא מוכן, לבין צבא שנמצא בהגנה ומפתיעים אותו בהתקפה, ואפילו אם לא מפתיעים אותו בעצם ההתקפה, מפתיעים אותו בשיטת ההתקפה. מה שקרה למצרים הפעם זה שהם פתחו במתקפה, צהל לא היה מוכן, השיגו הישגים מיידיים. ההישגים האלה בהחלט אומר, מגבירים את הביטחון העצמי. וצריך לזכור שאנחנו לא מכירים צבא ערבי מנצח. אנחנו 25 שנה מכירים צבאות ערביים מובסים. יש הבדל בין צבא מנצח לצבא מובס. ואין ספק שהשלב הראשון נגמר בהצלחות מצריות מרחיקות לכת. האם אתה מוצא שיפור אצל הלוחם ואצל המפקד המצרי? אני אגיד לך, אני חושב שקשה מאוד לבדוק את הנושא הזה לפני שהתפתחו איזשהם מהלכים שיש בהם אלמנט של תנועה. כי במהלכים פשוטים המצרים היו טובים גם בעבר, אם מדובר בהגנה, אם מדובר בשימוש בארטילריה. הייתי אומר, כל דבר שהוא תוצאה של תרגולת והוא פשוט והוא בנוי על סכמות ברורות, ערבים גם בעבר היו לא רעים בתחום הזה. העליונות שלנו תמיד הייתה או מצאה את ביטויה בקרבות התנועה. מאחר ובמצב הנוכחי טרם הצלחנו לפתח קרבות תנועה, קשה מאוד לומר שיש שינוי. הערכתי שאם אנחנו נצליח, ואני רואה את זה כדבר חיוני, מדרגה ראשונה, לפתוח בהקדם את האפשרויות של פיתוח מלחמת תנועה, אני חושב שאז אנחנו נמצא בסך הכל את אותו מצרי שהיה בשנת 67. כמה זמן להערכתך תימשך המלחמה הזאת? זה קשה לומר. זה ודאי לא תהיה מלחמה של 6 ימים. מה שברור כאן זה שאנחנו לא יכולים בשום פנים ואופן לסיים את המלחמה הזאת במצב שהמצרים נמצאים בצדה המזרחי של התעלה. יש לזה הן השלכות צבאיות, הן השלכות מורליות, פסיכולוגיות, והן השלכות פוליטיות. ואי אפשר לדעתי להסתפק הפעם בחיסול המאחזים המצריים או הקו המצרי שנוצר
בצדה המזרחי של התעלה, כדי להתגבר על אותו הישג שהיה למצרים, הכרחי הפעם להביא לחיסול מלא של הצבא המצרי. זו שאלה של שבועות, של חודשים? לא, חודשים זה נראה לי מוגזם, אבל שבועות, לא הרבה שבועות, אבל זה בכלל יכול לקחת, דבר כזה יכול לקחת גם כשבועיים ימים, אני חושב שיכול לקחת. אולי גם יותר, חשוב שאנשים ידעו שזאת היא מלחמה קשה, שנעשית בתנאים קשים, וזה הציבור צריך לדעת בארץ, שלא, הציבור התרגל לצהל מנצח. אז גם הפעם אני משוכנע לחלוטין שצהל יצא מנצח, אין לי אפילו לרגע אחד ספק בנושא הזה, אבל צריך שיהיה ברור, זאת היא מלחמה קשה, שיש בה הרבה אבדות, והייתי אומר, אולי אנחנו מאז מלחמת השחרור עומדים פעם ראשונה במלחמה שאני חושב שאפשר לומר, לבוא ולומר שהיא מלחמה לקיומנו, למרות שהיא מרוחקת מגבולות הארץ. ואני אומר, כל סיום מלחמה שלא יהיה בו הישג מלא מוחלט, יש לו השלכות הרבה מעבר לקילומטרים בודדים שאותם המצרים כבשו. ולכן צריך לדעת שזאת תהיה מלחמה קשה, ארוכה מהמלחמות שהיינו רגילים בהן, מלחמה שמלווה באבדות, שהייתי אומר מאוד מכאיב ומאוד מצער שהן קיימות, אבל אין ברירה, זאת מלחמה קשה. זאת מלחמה שלפי דעתי תקבע את עתיד מערכת יחסינו עם ארצות ערב. אני מאוד מודה לך. שעה 4:45, כמה דקות לפני היציאה מבסיס העוצבה. ממש ברגע האחרון מופיע כאן, כשכבר כולם על הזחלמים ועל השריוניות ועל הטנקים, מופיעה מכונית אדומה הדורה, ובא הרב הראשי, הרב גורן, בבגדי צבא, לעודד את החיילים ולומר לכבודם ברכת הדרך. עמוס, תאמר לי אתה. אני הייתי בפעולות התגמול, מגייס 54, פעולות התגמול, מבצע סיני, אחר כך כל התקריות, חלק מהתקריות שהיו. באיזה יחידה היית בצהל, אם מותר לדעת? אני הייתי עד 90. תחילת התנועה הקרבית, כוחותים. אני בכל דבר אומר שלא יתדלל חוגר כמפתח, אבל בעניין הזה אני משוכנע שאנחנו, אין לנו ברירה, אני לא יודע במה זה יעלה, איך זה יעלה, איך נעשה את זה, אבל אנחנו מוכרים להשמיד אותם. אנחנו מוכרים להקוט את המכה כזאת שהם התמוטטו. אנחנו מוכרים לצאת מהסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. אנחנו כבר איזה 8-9 ימים מתוחים כמו קפיץ. מלחמה מחורבנת, אנחנו מוכרים לצאת למלחמת ההתקפה. 5 בדיוק, 8 בזחלם, מאחורינו נגמש. המקלען ליד המקלע, ואנו יצאנו מהמחנה, עברנו על פני טילי ההוק שעד כה שמרו על המחנה מפני התקפות מטוסי האויב, ועכשיו מכל הכיוונים בשלושה ארבעה צירים מתקדמים כוחות של טנקים, טנקי דחפור, טנקי גישור, זחלמים ויחידות מ"מ, מתקדמים אל עבר החזית. לפני דקה נשמעה בכל רשתות הקשר של העוצבה ברכתו של הרב גורן בכל מלא התלהבות, קרא פרק תהילים וברך את החיילים היוצאים לקרב. זה נשמע אולי קצת בנאלי לומר, אבל לא יעזור שום דבר, אנו נשים אתה על ציר שעליו עשרות ומאות כלי רכב משוריינים, תותחים, מכוניות אספקה מכל הסוגים והמינים, וממול, באופק, שוקעת שמש עגולה, נהדרת ואדומה, יפהפייה, אבל אולי יותר יפה לראות את השמש הזאת במקום אחר כשהיא שוקעת.
5:12 במוצב הפיקוד שומע הרב הראשי הרב גורן הסבר מפקדי המשנה על המערכה, מסבירים לאחד אנשים מהכוחות, הוא לובש מעיל רוח ליד המפה וליד סדרת טלפונים ושומע הסברים. כבוד הרב, איך אתה מתרשם עד עכשיו מהמערכה? יש לה רושם שאנחנו נוכל לקיים את ההבטחה שיום שמחת תורה נוכל גם כן לשמוח את יום הניצחון של עם ישראל, והשמחה תהיה כפולה מכופלת. אנחנו נהיה בצד השני של התעלה ונטהר את השטחים שלנו מכל האויבים ומכל הסכנה אשר נשקפת לנו. אני חושב שזאת תהיה הבשורה הטובה ביותר במדינת ישראל ולעם היהודי על כל תפוצותיו בגולה. נדמה לי, כבוד הרב, שאולי אתה הרב הראשי הראשון אולי בהיסטוריה שיושב לבוש מעיל רוח בבונקר ועוקב אחר מפות, ואתה כבר לא איש צבא. אינני יודע אם אני הרב היחידי כיום, נודעי שאינני יודע אם זה נכון, אבל אני הרגשתי שמקומי יותר קרוב לחזית מאשר בעורף. אני הרגשתי שמקומו של רב להיות יחד עם הנוער, עם הבנים. יום שלישי, 16 בחודש, 5:45, השמש עולה, אנחנו עדיין נמצאים בתנועה מסביב סוללות מרגמת התותחים שלנו יורות, הרבה מאוד כלי רכב וטנקים עדיין מתקדמים לצד שמאל של הכביש, גשר ברזל ארוך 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 מאוד, כמה מאות מטרים, מורכב על גלילי מתכת המסודרים בזה אחר זה. זה הגשר, זה אחד הקשרים שעליו יעברו הכוחות כאשר יגיעו למקום החצייה. הגשר מחובר ברתמות פלדה, בכבלי פלדה מיוחדים אל זוגות טנקים הניצבים לאורכו, סך הכל אולי כ10 או יותר טנקים אשר ימשכו אותו בבוא העת. בינתיים הוא ניצב כאן על החול, מוגן היטב על ידי יחידות נ"מ, חרמש ונגמשים. ודאי שומעים ברגע את הרעש העצום הזה של עשרות טנקים, ובכן הגשר עכשיו התחיל לזוז במקומו. זה באמת מראה לא בשביל רדיו אלא בשביל טלוויזיה, כאשר הגשר הענק הזה המורכב, כפי שאמרתי קודם, על עשרות גלילים, והוא גמיש מאוד, הוא עולה ויורד על פני הגבעות, מתחיל לזוז ממקומו, השן עצום עולה ממנועי הטנקים שסביבו. זה באמת מראה מרהיב ביותר. רבותיי, זה כלי שאי אפשר להראות במצעדי יום עצמאות, על כל פנים לא בצורה כזאת, לא באורך המלא שלו, כפי שהוא נמצא כאן עכשיו על חולות סיני. הגשר הענק הזה ממשיך לזוז, וסביבו המערך הגדול השייך לו ומפעיל אותו, טנקי דחפור, מסעיות ענקיות ועליהן סירות, טנקים המבצעים עבודות אפר סביב הגשר ביחידות הבטחה. אנו נמנים על הכוח שיכין את ראש הגשר, שעליו אחרי כן ישטפו הטנקים שלנו את הגשר, את תעלת סואץ, ויכנסו לתוך שטח מצרים, כאשר מעבר השני של התעלה כבר נמצאות בשעות הלילה יחידות צנחנים שהכינו את השטח ונמצאות בפנים. הגשר הענקי הזה המורכב ממאות גלילים שמשקל כל אחד מהם 4 טון, אך הם חלולים, עובר אתה על פנינו ומתקדם יחד עם כל המערך המקיף אותו, המקיף עשרות ומאות כלי רכב משוריינים מסוגים שונים. בגשר חל בינתיים קלקול, וצוותים של אנשי הנדסה וחימוש מתלבשים עליו עכשיו כדי לתקנו, כדי להדביק את החוליות. גם כ4 טרקטורים צהובים גדולים מטפלים בגשר. בינתיים מתקרב הכוח,
כאשר הציר שעליו אנחנו נעים כנראה מטובח על ידי תותחי האויב, שכן מפעם לפעם אפשר לשמוע פגזים שנופלים כאן, אבל הארטילריה שלנו לא נשארת חייבת, וכן גם מטוסי חיל האוויר שמפעם לפעם מביאים את אישם אל מעבר לקווים. בשעות האחרונות תוקפים מטוסי חיל האוויר כאן את מטרות האויב מעבר לתעלה. הם יורדים שניים-שניים על המטרות, טסים אל המטרות בשטחנו, נמוך, נמוך מאוד, כמעט גובה אפס. אחרי השלכת מטעני הפצצות שלהם הם מתרומים לגובה רב ושוב יורדים, הכל כדי להתחמק מאש הנ"מ ומהטילים המצריים. את אש הנ"מ אפשר אגב לראות טוב מאוד. בכל פעם שצוללים זוג מטוסים ישראליים מתמלא האוויר בפטריות עשן לבנבנות בגובה והבזקים והבהקים של טילים ואש נ"מ, והחבר'ה כאן סופרים בכל פעם שצוללים מטוסים, הנה אחד עולה, הנה שני עולה, עד שהשניים חוזרים לבסיסם. יום ה' 12:15, אנו שוב מתקדמים על הציר לעבר האגם המר הנראה כחול מלפנינו, ומימין ומשמאל לכביש הסצנריו המוכר בימים אלה. השנים, המון המון מדורות, חלק מקומות בהם פגעו הפגזים של הארטילריה המצרית שאינה מניחה, וחלק קצת יותר רחוק פגיעות שלנו, כלי רכב בוערים, טנקים מצרים בוערים. על הכביש מימין טנקי גישור שכבר מתקרבים למקום בו יצטרכו להניח את הקשר שהם על המים, חיילי חרמש מחופרים מימין ומשמאל לכביש. שני מטוסי סילון גבוה גבוה באוויר, השובל של האשן הלבן שלהם יוצא והם מצטלבים בשמיים. עכשיו עובר כאן בתוך רעם הפגזים טנק פינוי. זה כלי חדש שרק לפני כמה ימים הסביר לי בגאווה רבה הדוקטור של העוצבה, כי הוא וחבריו התקינו את הכלי הזה כדי לפנות בו פצועים ממש מתוך ההפגזות. כלי כזה ניגש עד מקום הפגיעה, לוקח את הפצוע פנימה, הפצועים מוגנים, והוא טנק ללא תותח וללא מקלע על מרכב של שרמן, והוא יכול לנוע על החולות, אינו נזקק לצירים, ומביא את הפצועים השוכבים בפנים על אלונקות ישר אל תחנת האיסוף הגדודית. ממשיכים להתקדם בציר, מימין ומשמאל שוכבים חסרי מעט חוליות של גשר הגלילים הגדול שכבר התקדם, מיד נגיע אליו. חייל הולך במיטת נקלע ביד אחת ולחם בצד השני, הרכבה צועדת גם על קיבתו. שפי, אתה מוכן לתאר את מעבר הכוחות בלילה על הקשרים כפי שאתה ראית אותו? אז ככה, הייתה תנועה רצפה בלילה של כלים פנימה, עברו אחד אחרי השני, נכנסו. בהתחלה איתו גם היו כמה פצצות, כל הלילה הפיזו באזור הזה. לא כולם פגעו, אבל חלק פגע כן. נפגעו כמה אנשים, ואחר איזה שעתיים שלוש תקנו את הגשר עוד פעם. הכל הלילה למעשה היה מעבר. באיזה קצב בערך הטנקים עברו? כל כמה זמן? נאמר, כל שתי דקות, שלוש דקות טנק, ואחרי זה הדרגים. חלק מהדרגים גם נכנס פנים אחריהם. על מה הם עברו? מה? על מה הם עברו? על גשר, גשר דוברות. מה אורכו? שהן מחוברות כ-180 מטר. בערך איזה שש דוברות היו מחוברות. האם היו הפגזות ארטילריות של המצרים באותו זמן? כן, כל הלילה היו הפגזות שם, בלי ממש הבחנה, לא היו אפילו... היית יוצא, טרח, יציאה. היינו קופצים פנימה, נשכבים, ולא היה מה לעשות, פשוט לא יודעת איך זה ייפול. איך נראה השטח שם באזור הגשר? קצת על הנוף, הסתכלת? כן, הנוף הוא רגיל, אני מכיר את האזור הזה כבר, הייתי פה פעם לפני זה. בכל אופן, הוא לא כמו החולות שהיינו בו עד עכשיו, עד שהגענו הנה. לא, אז מבחינת זה שם כלים שלנו, יש פגיעות, יש תעלות חפורות, מבוצע. ובצד השני גם, הטרקטורים פינו את הדרך,
והם עוברים חופשי שם הכלים. גם טרקטורים עברו את הגשר? כן, עברו לפנות את הדרך, את הציר, שציר התנועה יהיה טוב. יש לה קצת יותר ניסיון, אומר שאם שומעים את השריקה מעל הראש, כמעט שהפגז ייפול רחוק מאחורני. זה לא כל כך מנחם את החבר'ה, מחזיקים פה את הראש עמוק בחול. את רצועת המים נגד עינינו, כבר אמרתי קודם שהשן רב עולה ממנה. הופ, הנה משהו נדלק, אדום, זה בוהק אדום רציני. על האגם אמר עצמו רואים איזה משהו שנראה כמו אסדות נחיתה או אוניות, קשה עדיין להבחין בדיוק במה מדובר, צריך קצת לחכות. אני רואה שזה כוח הטנקים שמזיז את הגשר מתחיל לזוז, רק באמת עוד לא גדול עד שהגשר העצום הזה יגיע למים, אבל בינתיים גם המצרים לא מבטרים ומנחיתים כאן הפגזה ארטילרית. כן, עכשיו הגשר הזה זז, כבר תיארתי אותו קודם, אבל עכשיו אנחנו ממש קרובים למים. בראש טנק מוביל, אחר כך הוא נגרר על ידי 1, 2, 3, 4, 5, 6 טנקים, כאשר אפשר לסגור כאן את ה... פתח של הזחלם הזה, כאשר משני צידיו הוא רתום הגשר הזה לעוד 2, 4, 6, מכל צד 12 טנקים, ושומרים עליו קצת מאחור. אז גם מפקד העוצבה מתרוצץ בנגמש סביב הגשר הזה. הוא עולה ויורד, מטפס על הגבעות האלה, כאילו שהיה איזה מרבה רגליים, ענקי, גמיש מאוד. עולה ויורד, עולה ויורד לפי הקצב של, לפי הגבעות. טוב, עכשיו נראה כמה זמן זה ייקח עד שהוא יגיע למים עצמם. הפגזה ברגע זה ממש קצת יותר חלשה. הנה סגן מפקד העוצבה חולף על פנינו בזלדה, זה הכינוי של הנגמ"שים האמריקאים האלה הסגורים. מפקד מתרוצץ סביבו, סביב הגשר, ומאיץ בטנקים ובהלכות נותן פקודות כדי לשמור על הקצב, מכיוון שכבר קרה אתמול שכאשר טנקים מימין עמדו וטנקים משמאל משכו נקרעו החוליות, וזה מאמץ הנדסי עצום לתקן את הגשר הזה. הזחלם שלנו נתקע, הזחלם האחורי הולך קצת לגרור אותו. עכשיו עובר כאן אמבולנסים נפגעים. החוק הבלתי כתוב כאן במדבר הוא שכל רכב שנוסע פגועים, נוסע עם נפגעים, נוסע עם אורות מלאים, ואפשר לראות כל פעם שעובר, כמו עכשיו, עוברת מכונית עם נפגעים, מיד שרות כל יתר המכוניות הצידה לצד הדרך כדי לאפשר לאמבולנס או למכונית אחרת שמובילה נפגעים להגיע מהר עד כמה שאפשר לתחנת האיסוף הנמצאת כבר מאחורינו. כל הגשר אפוף, ענן אשן סמיך ממנועיהם של עשרות הטנקים סביבו ומהאבק שהוא מעלה בזכות עצמו בחול. חבל שלא רואים את זה, נמצא על ידי צלם טלוויזיה, הוא בוודאי מתרשם יותר טוב דרך העדשה משאני יכול לתאר בעל פה. צלם, איך נראה לך הגשר מבעד לעדשה של המצלמה? מה אתה רואה? כמו נקניקיה ארוכה שזוחלת לאט לאט, אבל אני חושב שהיא בביטחון. כך רואה הצלם, נקניקייה. המקלען שלנו בזחלם מעלה את הרעיון לקרוא למה שמתרחש כאן ליל הגשר הארוך. למען הדיוק זה יותר מלילה אחד, אנחנו כבר מתקדמים עם הגשר הזה, אבל אני מוכן לקבל את השם הזה, ליל הגשר הארוך. מוכרחים להזכיר כאן את הטרקטוריסטים, יש כאן כמה כלים כאלה,
אלה באמת חשופים בצריח, אבל אפילו בלי צריח. חבר'ה אלה יושבים שניים שניים על הטרקטורים הצהובים הגדולים ללא כל מחסה, והם רודפים אחרי הגשר כדי לסייע בעבודות אפר שונות, להכין לו את הדרך במקרה של תקלה. עיניהם עוקבות אחרי הגשר, בכל מקום שיש איזה תלולית שקשה לו לעבור, הם עוזרים לו. עיקר תפקידם היה אתמול כאשר חוליות הגשר ניתקו והם הסתערו עם הכלים הצהובים שלהם ואחרו מחדש את השברים של גשר הגלילים שלנו. 1-2-3-4-5 אמור שנית אמור כאן שתיים אתה נשמע עם רעש נוראי אי אפשר להבין אמור שנית אמור חיובי עבור כבון מסורי מכאן לא מזהה התצפית שלי עד לבית הדו-קומתי צפון על אמיר, עבור. בינתיים אפשר לשמוע ברשתות הקשר דיווחים של מפקדים בסביבה על היערכות הכוחות שלהם. יש לזכור שאנחנו נמצאים על יד הגשר, אבל יש לחימה מסביב. שמענו כמה דיווחים מעניינים. אחד ממפקדי כוחות המשנה דיווח שעל המוצב המצרי לשעבר שבו הוא נמצא יש הרבה מאוד כלי נונטט. התקפה אווירית על הגשר, שני מטוסים, אחד ירה רקטות. יש עכשיו הרבה מאוד מטוסים, שני מטוסים מיגים. אחד נדלק, ראיתם? נפגע. אחד נדלק, התפוצץ לרסיסים, שתי הכנפיים עפות ממנו החוצה. מטוסי חיל האוויר כבר בעקבות להוריד את הראש. הם התנפלו על הגשר, אני לא חושב שהם פגעו בו. פצצות נופלות, אחת נפלה, לא התפוצצה. מטוס אחד, בידון, שני בידונים נפלו, הנה שני, אופה, אחד נופל ישר על החול. מטוס אחד בוער, הוא דפוק. רד! שלנו. הוא ירד טרח, איזה התפוצצות אדירה של אש ועשן, נדמה לי ששני מטוסים או שלושה אולי. איך עשה גיגול בעצמי? זה זהב טוב, חבר'ה זה מצולם על זה. מצוין. מה, יש שלהם? היסטוריה. נפתח באש עכשיו על עוד שני מטוסים, הם נעלמו מאחורי האופק. יפה, זה מעט, הייתם צריכים להוריד לפחות חצי, אבל זה היה סוחוי חדש 41, כאן 11, 73, אני רואה 2 כבר, בואו. לא לראות, זה מראז'י. לכן כרגע נגמרה התקפת המטוסים המצרים על הגשר, אני מקווה שזאת האחרונה. עכשיו אפשר קצת לראות, העשן עולה מהגשר, הם לא פגעו נדמה לי בגשר. יש איזה שתיים או שלוש מדורות של מטוסים שלהם. כאן שתיים, יפתח ממשיך להתקדם, לאט אבל בביטחון. שני מטוסי אויב פה בקרבתי נפלו עבור. אחד, שנינו פה,
ואחד משני עבור. עכשיו עוברת ממש על ידינו סוללת תותחים 175 מילימטר, מורכבת על שלדה של טנק, של הצמודות המכוניות המיוחדות שלהם המורכבות על זחלילים הנושאות תחמושת. שהארטילריה מתקדמת צמוד מאוד לקו החזית, זה סימן טוב. סוללת התותחים מתפרסת עתה לנגד עינינו בצד הכביש על החול, קרוב מאוד כבר למי האגם המר. הפריסה נערכת במהירות רבה מאוד, ממש כבתרגיל, למרות ההפגזה הניתכת כאן מפעם לפעם, למרות שהיא קצת יותר דלילה עכשיו. מלאכה משונה, מלאכת התותחנים. פתאום רואים בחור, חייל עומד בודד בשטח, העיניים שלו נעוצות בתוך העיניות של מכשירי המדידה, ובמכשיר ההלכות שבידו הוא מדווח לתותחנים אזימותים, כיוונים, זוויות שונות שלפיהם עליהם לפעול. הסוללה הזאת של 175 מילימטר נפרסת מאחורי הגשר כדי לתת לו הגנה. דקות אחדות עברו מאז שהם באו הנה, וכבר זאת סוללה עומדת ועוד רגע יורה אל מטרותיה. ככל שאנו מתקרבים אל שפת גם אמר משתנה הנוף, הצבע הצהוב של החולות של הדיונות מפנה את מקומו לצבע אפור שחור יותר, מישור גמור, אדמה הרבה יותר כהה, מרחוק אפשר כבר להבחין ביצים. ביצים, רבותיי, זה דבר נדיר, כבר הרבה זמן לא ראינו פה עצים בסיני באזור הזה. עמודי חשמל מתוחים לאורך שפת האגם. בית נראה כמו איזה בית משאבות. על שפת הים נראה הנוף אחרת מאשר בגבעות סיני. ובכן, זהו זה יום חמישי, 3:20, אנחנו על שפת האגם. אפשר להתפעל מהריכוז הגדול של כוחות צה"ל שנמצא כאן, סוגים שונים, כלי רכב שונים ומשונים. בצד השני של האגם רואים בערך את מקום חיבורה של תעלת סואץ עם האגם, הוא נראה כאן די רחב. כל המקום הזה נראה בערך כמו סביבות ים המלח, סביבות סדום. השמש נמצאת עכשיו מעל המים, מראה די יפה. בצד שלנו אין הרבה צמחייה, פה ושם איזה עצים נמוכים, אבל באזור שמנגד, מעבר השני של התעלה, צמחייה די סבוכה. קשה לראות, מכיוון שכאן העשן זה הדבר ששולט בכל. עשן מאבק, עשן מפגזים, עשן מפצצות, עשן מכל דבר. שלט: אין לנסוע ברכב בודד על כביש התעלה. שלט ישן עוד לפני המלחמה, עוד לפני שהמצרים החזיקו זמן משוים בשטח הזה. יש פה הרבה מאוד יחידות שלנו, יחידות חיל רגלים. עכשיו הגענו אל אחד ממעוזי צה"ל, לאורך התעלה, שהיה מוחזק בידי המצרים ועתה שוב בידינו. המעוז נראה כתל אפר גדול, מלא מהמורות, בורות, פגיעות של פגזים, גדרות תיל מקיפות אותו. נראה שהמצרים פוצצו חלקים ממנו. קשה לראות, מכיוון שהשמש נמצאת עכשיו בדיוק מאחורי המעוז, ואנו רק רואים את הצד השני שלו. מרחוק מאוד באגם, בצידו השני, אפשר להבחין בשתי אוניות, שלוש אוניות. אני חושב שהן אינן משייטות אלא עומדות במקום. אוניות במים הכחול, נראה מוזר פה קצת במקום הזה. כאן תכונה צהלית רגילה. הנה כבר הגיע ג'יפ של משטרה צבאית, כבר מתחילים לעשות סדר פה בציר. טנקים מתדלקים, חיילים אוכלים, חיילים מנקים את הנשק.
חייל אחד משתין עליהם הדרך, גם זה צריך לעשות. יש איזושהי הרגשה טובה שאפשר לשמוע אותה מפעם לפעם מחיילים, שאנו שוב נעים על כביש התעלה, שלפני שבועיים היה בידי אחרים. ברגע זה עזבנו את הציר שהוביל אותנו ממפקדת העוצבה עד הנה במשך יותר מיומיים, ועלינו לכיוון חדש. קודם נסענו מערבה, עכשיו אנו נוסעים מדרום לצפון, לאורך חוף האגם המר, עד מקום התחברותו אל תעלת סואץ. עזי, עכשיו אני מבסוט. למה יוסי? למה סוף כל סוף אנחנו נמצאים לחוף התעלה. הרבה עמודי חשמל נפולים, עצי תומר, כמה קרונות רכבת ישנים, נדמה לי שהם כאן עוד מלפני מלחמת ששת הימים, על פי החלודה הרבה, טנק מצרי, דפוק, בוער. אנשי חיל ההנדסה מסמנים שדות מוקשים בסרטים לבנים, צומת מסילות ברזל. פה התחולל איזה קרב די מר, יש פה כמה, כ10 כלי רכב, טנקים פגועים, גם שלנו, זחלם שלנו שרוף, גזים מסתובבים בכל השטח, פיסות מתכת, טנק מצרי עוד אחד, שרוף שחור, קנה של תותח של טנק, מונח הצידה מרחק כמה עשרות מטרים, כאילו הוא אף בכוח אדירי ממקומו, הרבה מאוד תרמילי פגזים, רצועות בד של מקלעים, פסילת ברזלת, פסילת ברזל מעוקמת, בית הרוס של הדעת מתי נהרס. טנק מצרי בעל צורה מוזרה מאוד שהצריח שלו מונח עליו, אבל הפוך כשהקנה יוצא החוצה מלמעלה, מלמטה מתחתית הטנק על כביש המצטלב עם הכביש שלנו. כבר פרוסה יחידת טנקים שלנו טריה, מצפה להמשך. יחידה של חיל הנדסה מפלסת דרך בתוך שדות המוקשים שנמצאים כאן. זו עבודה איטית, די מורטת עצבים. החבלנים הולכים זה אחר בזה כשבידיהם דקרים ודוקרים את הקרקע כדי לגלות את המוקשים. כל שטח שכבר נבדק ונוקע מסומן בסרט לבן. הליקופטרים מצריים התקרבו למרחק לא רב מאיתנו, אחד כבר נפל, השני מתקרב, יש לו צורה שאפשר לזהות מיד שזה הליקופטר ישראלי, כמין חרגול, גוף גדול, זנב ארוך מאוד. אחד נפל, השני עדיין ממשיך לטוס. כן, את הראשון רואים יפה, עולה באש, מדורה ענקית. השני טס נמוך מאוד. נמוך מאוד מעל ב... מעל האדמה. הנה שני מיראז'ים ישראלים. שני מיראז'ים ישראלים עולים עליו. עולים עליו. ברק של פצצות יוצא מאחד מהם. ברק של פצצות יוצא מאחד מהם. רקטות. שני, גם הוא. עשן. הליקופטר השני נפל. הנה הרעמים. בינתיים נוחת כאן הליקופטר שני לפינוי פצועים, ועוד מטוסים של חיל האוויר. השען גדול עליהם, עוד כפיים כאן לפעולתם של המיראז'ים שלנו שהפילו את שני הליקופטר האלה במעופם.
שתי מדורות גדולות, השן עולה מתאמר ממקום שהתרסקו שני הליקופטרים מצריים. בזמן ההפצצה האווירית נמצאתי בשכנותם של כמה אנשי מילואים, די מבוגרים, השייכים ליחידת שירותי חימוש שטיפלו כאן בטנקים, והם כמובן רוצים גם למסור דש. דרישת שלום לאמא שלי ולאבא שלי ולאחים, משפחת אלטמן, מפיני אלטמן ולאשתי רותי, מפיני מהתעלה. לחווה, בועז, בוקי ושמעוני מאיר בערוגות, דרישת שלום מיהודה, אבא, שלום. אני תורג'מן מיכאל, מוסר דש למשפחת תורג'מן, לשושנה, לאליזה, ולכל, לסוזי אשתי ולאהרון בני. כן, דש למשפחה. לשולה מרום ולדור, אדרה וגליה באשדוד, מדבר אבא זבולון מרום, נשיקות חמות, מתגעגע אליכם. וגם לאמא בחיפה ואחיותיי בחיפה, ונתן מרום ברמת גן ויעקב מרום במחמורת, עבור. איך עברה לך התקפה האחרונה, זבולון? התקפה הייתה באמת נחמדה מאוד, באו מטוסים מיראז'ים של המצרים, ירינו עליהם מהקרקע, וגם באו תקף הפנטומים שלנו והפילו מול העיניים שלנו שלושה מטוסים שלהם. טייס אחד שלהם צנח וכל האחרים נפלו לקרקע. לנו לא קרה כלום, הם לא הצליחו להפציץ אותנו. עבור. זאת המלחמה הראשונה שלך, זבולו? ידידי היקר, אני כבר עברתי שלוש מלחמות, ואני מקווה שזו מלחמה האחרונה, אבל זו לא ראשונה לבטח. אני מקווה שיהיה שלום באזור הזה. עבור.